היי לכולם, אני חן מזרחי מחן במטבח, ובסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך להכין חומוס. מה אני אגיד לכם? חומוס מושלם, פשוט מושלם, רך, קרמי, חלק, אבו שוקרי, לא אבו שוקרי, מקורי, לא מקורי. תקשיבו, זה הדבר האמיתי. יאללה, בואו נעבור למצרכים שלנו. יש לי פה גרגירי חומוס שהשריתי אותם מינימום 12 שעות במים עם קצת סודה לשתייה. מינימום 12 שעות, שזה בערך לילה. יש לי פה אבקת אפייה, טחינה גולמית, לימון, מלח, שום, שאת כל אלה אנחנו אחר כך נוסיף אחרי שהחומוס יסיים את הבישול שלו. עכשיו, לגבי החומוס, בינתיים אני שמה אותו בסיר. יש לי כמה דברים חשובים להגיד כשאתם בוחרים את החומוס. אני בוחרת, כשאני מכינה חומוס, את הגרגירים הקטנים, לא הגדולים. אני רוצה להראות לכם את ההבדל. אלה הגרגירים הקטנים, זה מה שאני בוחרת כשאני מכינה חומוס, ואלה הגרגירים הגדולים. הגרגירים הקטנים נמסים והופכים למשחה. הגרגירים הגדולים נוטים לשמור על הצורה שלהם ולא נמסים כל כך. הם יותר מתאימים לתבשילים שרוצים את הגרגירי חומוס שלמים ולא מתפרקים, כי הם שומרים על הצורה שלהם. כשהם מכינים חומוס, משחת חומוס, אז לא לבחור את הגדולים, לבחור את הקטנים. טוב, לתוך הסיר אני מוסיפה מים. אני בוחרת לי סיר גדול. ואני מוסיפה מים, הרבה מים, כי החומוס במהלך הבישול סופח הרבה מים. עכשיו, לתוך רגע, יש לי הרבה מים להוסיף. כמובן ששפכתי פה מלא מים מסביב. לתוך הסיר עם המים אני מוסיפה, אתם רואים זה כמעט עד הסוף, וזה בסדר, ככה זה צריך להיות. אני מוסיפה אבקת אפייה. עכשיו, אתם זוכרים שאמרתי שהחומוס, השריתי אותו עם סודה לשתייה. זה כדי לתת את הריכוך הראשוני לחומוס. ואני מוסיפה אבקת אפייה כבר עכשיו למים קרים. עוד לא הדלקתי אפילו את האש. אני מוסיפה את אבקת אפייה. יש הרבה שמבשלים את החומוס עם סודה לשתייה. אני גיליתי שמרגישים, הסודה לשתייה נספגת בחומוס, וממש מרגישים את הטעם הלוואי שלה כשאני מבשלת עם סודה לשתייה. בגלל זה אני בוחרת אבקת אפייה שעושה עבודה מעולה בריכוך של החומוס, אבל לא מרגישים את הטעם הלוואי של הסודה לשתייה. אני מדליקה את האש, האש הכי גבוהה, ואני מביאה את הסיר לרתיחה. אל תנסו אפילו לא להשתמש לא באבקת אפייה ולא בסודה לשתייה, כי לא משנה כמה אתם תבשלו את החומוס, הוא בחיים הוא יתרכך, אבל לא יתרכך למרקם שהוא ממש שמים אותו בפה והוא נמס בפה. אז אל תנסו לא להשתמש באבקת אפייה או סודה לשתייה. אז זהו, אני מביאה את הסיר לרתיחה, ואז אנחנו נמשיך עם החומוס שלנו. טוב, הסיר שלי רותח פה, אני קצת מנמיכה, כדי שלא יגלוש לי, כי איך שהוא רותח, סביר להניח שהוא יתחיל לגלוש. אני מוציאה, אתם רואים את כל הקצף הזה? אני מוציאה אותו, אני לא רוצה את הקצף הזה בחומוס, זה כל הגזים שמשתחררים מהחומוס. ואתם תראו גם, אוי, נחבא לי האש, שנייה רגע, אתם תראו גם שאיך שזה רותח, כל הקליפות משתחררות מהחומוס וצפות למעלה, גם אותם תשתדלו לחפות את זה, לחפות עם כף, להוציא אותם מהתבשיל של החומוס. לא חייב, אבל כדאי, הם בסופו של דבר לא ירגישו אותם, הם יתמוססו לגמרי בבישול, במהלך הבישול, וזהו, כל פעם במהלך הבישול אתם רואים קליפות צפות, פשוט תוציאו עם כף כל פעם תוציאו עם כף את הקליפות ואת הקצף. את הבישול, אחרי שזה רותח, אני מנמיכה לאש בינונית. אני רוצה שהחומוס שלי כל הזמן יתבשל ברתיחה
עדינה, לא אגרסיבית מדי, אבל חשוב שהגרגירי חומוס כל הזמן יקפצו בסיר, שהם לא ישבו בתחתית הסיר, כי אז הם יכולים להישרף, ותמיד תמיד תמיד שהמים יחסו את החומוס, שאף פעם אל תיתנו למים לרדת מתחת לגובה החומוס, כי אז החומוס יתייבש, והוא לא יהיה עסיסי. אז אני מבשלת את החומוס בלי כיסוי, שעה וחצי, אצלי זה שעה וחצי בדיוק, או עד שהגרגירים נמסים, וכל העסק פה נראה כמו איזה מין משהו, לא ברור, כמו איזה משחה כזאת מתפוררת, והמים נהיים כאלה המילניים, זה אומר שזה מוכן, שעה וחצי בלי מלח. אני לא מבשלת את החומוס עם מלח, המלח מקשה את החומוס ומונע מהמילן שיש בתוך החומוס בעצם להתרכך. אז הנה, יש לי פה עוד קצף, אני מוציאה וממשיכה לבשל שעה וחצי עד שכל הגרגירים שלי ממש רכים. אנחנו נתראה עוד שעה וחצי. החומוס סיים את הבישול שלו, אני נתתי לו קצת להצטנן, אתם יכולים לראות שהמים מגיעים כמעט עד גובה החומוס, ושוב, להקפיד שהמים יכסו את החומוס. אם אתם רואים שהמים מתחילים לרדת מתחת לגובה החומוס, פשוט תוסיפו עוד קצת מים. אז אני נתתי לחומוס קצת להצטנן, אני לא אוהבת לטחון את זה במעבד מזון כשזה ממש רותח, כי אומרים שזה נוטה, החיידקים נוטים עוד יותר לשבת על החומוס כשטוחנים אותו, כשהוא רותח. לא יצא לי. אוקיי, טוב. עכשיו אני קודם כל מסננת את גרגירי החומוס ולא זורקת את המים. אני לא זורקת את המים כי יכול להיות שאני אצטרך להשתמש במים האלה, להוסיף לחומוס שאנחנו טוחנים. תלוי לאיזה מרקם אתם רוצים לטחון את החומוס, יש כאלה שאוהבים אותו ממש קצת סמיך, יש כאלה שאוהבים אותו יותר נוזלי, תלוי בכם. למה אני לא זורקת את המים? כי המים האלה בעצם מכילים לי את כל העמילן, את כל הטעם. לא כדאי להוסיף מים מהברז, אני תמיד מוסיפה את המים האלה, אני לא רוצה לאבד את הטעם שעבדתי עליו כל כך קשה בבישול של החומוס. עכשיו, אני טוחנת אותו ומעבירה אותו פה למעבד מזון, וטוחנת אותו 2 דקות ברציפות. וופה, בלגן. לא נורא, נשים את זה בצד. 2 דקות ברציפות. אחר כך נוסיף את כל השום ואת הלימון והכל. ועכשיו אני מוסיפה את הלימון, את המלח, את השום הקטוש ואת הטחינה, וממשיכה לטחון עוד 2 דקות. עד שאני בעצם אקבל את המרקם שאני אוהבת. אם אתם אוהבים את זה יותר מימי, תוסיפו עוד מהמים ששמרנו בצד, איפה הם הלכו? הם שם. אם לא, אז פשוט אל תוסיפו עוד. אני עוצרת, אני רוצה לראות את המרקם שלי. אם הגעתי בדיוק למרקם שאני רוצה, החזרתי לפה את המים. לי זה מספיק, ככה. אני לא מוסיפה עוד מים. אבל קחו בחשבון, אם אתם שמים את זה במקרר, החומוס מתקשה. אז הייתי שומרת קצת מהמים בצד, אם אתם מגישים את החומוס יום למחרת, מקסימום יומיים הוא נשמר במקרר, אל תנסו יותר מיומיים. וזהו, תשמרו קצת מים בצד. אז אני שמה את המים האלה בינתיים בצד, ועכשיו אני אסדר לי פה צלחת חומוס. אז אוקיי, בואו נשים
את החומוס. אחלה, מעולה. תראו איך החומוס חלק, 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 חלק. ימי, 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 ימי. טוב, אני עושה פה את התנועת החומוסייה המפורסמת. עושה כזה באר באמצע. את זה בינתיים אני מניחה בצד. שכחתי להוציא גרגירי חומוס לפני שאני טוחנת. אם אתם כמובן רוצים לקשט את החומוס בגרגירי חומוס כאלה רכים, אז תוציאו בצד ואל תעשו כמוני, תטחנו עוד לפני שהוצאתם. בדיוק כשטחנתי נזכרתי ששכחתי להוציא. לא נורא. אני שמה טחינה על החומוס שלי, והיה אמור להיות פה גם גרגירי חומוס מעל, אבל אין. כולם טחנתי את כולם. אני שמה קצת כמון. אני לא אוהבת את הכמון בתוך המשחה של החומוס. יש כאלה ששמים קצת כמון בתוך החומוס. אני אוהבת לשים קצת מעל, אתם כמובן שימו מה שבא לכם. אני שמה פה, ברח לי איך קוראים לזה, פלפל חריף, שום ולימון. וואי, שכחתי איך, תטבילה? לא זוכרת איך קוראים לזה. קיצור, זה הולך טוב עם החומוס. שמה לי מעל, שמה לי קצת פטרוזיליה. ויש לכם אחלה צלחת של חומוס לנגב. יש לי פה פיתה. אני לא הכנתי את הפיתה הזאת, אבל דווקא יצא לי להכין כמה פעמים פיתות כאלה, מעולות. יאללה. בואו ניקח. זה עם כף. ים. תראו איך זה חלק. רגע, מהחריף גם. אני פשוט רעבה גם בטירוף. וזה כל כך טעים לי. וואו. וואי, וואי, וואי. החומוס נמס בפה. רך, רך, רך. כל כך טעים. ימי. לא שומי מדי. יש כאלה שלא אוהבים גם שום בחומוס. אני דווקא אוהבת. ולא חמוץ מדי. מרגישים את הטעם האמיתי של החומוס. כמו שצריך. אין על חומוס ביתי. אתם תראו, אחרי שאתם תכינו את זה, ותראו כמה זה קל להכין את זה, אתם לא תחזרו, מבטיחה לכם, אתם לא תחזרו לקנות את היציקה שקונים בסופר, שקוראים לה חומוס. כל כך טעים. אז רגע. אם אתם רוצים לראות את המתכון המלא, כנסו לאתר שלי כמובן, תרשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק כדי להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה. תודה שצפיתם בי, נתראה בסרטון הבא, ונגב לי פה עוד חומוס, כי אני מתה מרעב. יאללה ביי.